תודה רבה. אני חושבת שזו ההנחיה הראשונה שלא ממש התכוננתי אליה. אני מציינת היום שנה בגריי שיט. תודה רבה, אוהבת אתכם מאוד מאוד. ואני אפתח באסירות תודה. אסירות תודה גדולה, ענקית, לגריי שיט, לשנה הזו שפשוט שינתה את חיי. אני רוצה להגיד מהקצה לקצה, אבל זה קצת נשמע לי דרמטי, וגם השינוי הוא כל כך לא בחוץ. זאת אומרת, מה זה מהקצה לקצה? את עדיין, דברים לכאורה כלפי חוץ לא השתנו, אבל התחושה היא שהשינוי הפנימי רק להיום קורה, והמתנות פשוט מגיעות, המון מתנות, ואני אסירת תודה לתוכנית, אסירת תודה לכם, אתם שלימדתם אותי מה זה גריי שיט, מה זה הדרך הרוחנית הזו, מה זה הימנעות, מה זה קנייה, מה זה כל כך הרבה עקרונות רוחניים. שמעתי איזו הנחיה, אני משתדלת לשמוע כל יום הנחיה, זה נותן לי הרבה כוח. הנחיות מוקלטות בעיקר של עיני. שמעתי להיות ער, זה סתם, זה קוריוז כזה, אז זה ראשי תיבות ער, זה עקרונות רוחניים, שזה ההפך מרע. אני לא מאמינה שיש רע, ויש אנשים חולים, כולנו חולים. וזה פשוט שנה של ערנות, של ערות. קודם כל להיות ערה לעצמי. אז אני אסירת תודה לכם, אתם פשוט לאנשים היקרים פה בחדרים, לגמרי בזכותכם. אני אתחיל קצת, קודם כל אני מאוד מתרגשת, לא חשבתי שאני אתרגש, כי היום עבר די על מי מנוחות. סתם דוגמה לכמה אני מכורה. אכלתי את ארוחת הבוקר שלי בסביבות 7. ידעתי שב-12 בצהריים אני כבר רוצה לאכול את ארוחת הצהריים. וב-12 בצהריים נכנסתי לפקק. הייתי טוב, נחכה, והפקק הזה, הייתי פשוט איזה 50 דקות בפקק. ידעתי שתוך 10 דקות, 20 דקות אני יוצאת מהפקק. כביש אחד הייתה תאונה, היה מאוד פקוק. לא עניין אותי כלום. אני בפקק, ואני מוציאה את הקופסאות שלי, ופשוט איכשהו עם ההגה והקופסאות, ושהחולצה הלבנה לא תתלכלך, אבל לא מעניין אותי. אני עכשיו אוכלת. עכשיו את עוד רבע שעה מגיעה לאוכל שלך. את עוד רבע שעה יכולה לשבת בשקט, במזגן כאן או באוטו, ולאכול בנחת. שלא לדבר על זה שאולי גם סיכנתי את עצמי, אבל אני מכורה. אני יכולתי לחכות ולתת לזה צ'אנס לפקק הזה, אבל די, יש גבול, כאילו אחרי חצי שעה זה כבר פשוט הוצאתי את האוכל ואכלתי כמו חורנית. אכלתי. אז אני מכורה, ואני אהיה לעד מכורה. אין לי ספק בזה, זה לא תוכנית שמבריאים בה. מבחינתי זו תוכנית שאני מחלימה ביום יום, אבל אני לא אבריא לעולם, אני תמיד אהיה מכורה. עכשיו סיימתי פגישה עם אחיינית שלי, היא לומדת בבית ספר הזה, ולגמרי בזכות התוכנית, פעם זה היה ככה יותר קבוע, החופש הגדול קצת בלגן לנו את הלוז, אבל אחיינית מקסימה, שאין לה כנראה כל כך עם מי לדבר, והיא בגיל ההתבגרות, והמון התקדשויות עם אמא,
ואני עושה איתה כזה מיני תוכנית. אנחנו לא מדברות על אוכל, למרות שהיא אכלנית כפייתית והיא מודה בזה, זה מאוד יפה, אבל אנחנו בכלל לא מגיעות לאזור הזה. אבל אנחנו עושות מיני תוכנית רוחנית כזו, וזה לגמרי מתנה של התוכנית, זה ממש לא אני. לי מעולם לא היה קשר עם אחיינים שלי. אף ילד בעולם הזה לא עניין אותי פרט לילד שלי. פשוט אף ילד. אפילו חלקם ממש הצבנו אותי. הילד שלי זה משהו אחר, שגם הוא היה תינוק מאוד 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 קשה. עד גיל 3 הוא לא דיבר, צבר המון תסכולים, והוא היה היפראקטיבי, הוא היה ADHD, היה תינוק מאוד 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 קשה. גידלתי אותו לבד, ההורים שלי עבדו בחול באותה תקופה, ופשוט היה נורא קשה לגדל אותו, ממש ילד מאוד מאוד מאתגר. אני זוכרת שפגשתי את אחותי איזה יום, כשהוא היה בן 2, 2.5, נסענו לבקר את ההורים ביוון, והוא השתולל ואני כל כך רציתי לנוח. הוא לא ישן בלילות, הוא בכה המון, טנטרומים, פשוט באמת קשה בטירוף. אובייקטיבית קשה וסובייקטיבית. ואמרתי לאחותי שאם יש איזשהו פנסיון שהיא שומעת עליו, שאפשר ככה יומיים בשבוע להפקיד את הילד, אני ממש אשמח. ואמרתי לה את זה בשיא הרצינות. והיא הייתה בהלם. אבל זה היה ילד באמת תינוק, שמבחינתי זה היה על גבול הבלתי אפשרי. למזלי, לקראת גיל 3, דיברתי עם ההורים שלי, שאלתי אותם אם הם יכולים לקחת אותו אליהם, שאני לא עומדת בזה. ואימא שלי נורא התעצבנה, ממש ככה החטיפה לי סטירת לחי מטאפורית. את בחרת להביא אותו לעולם, אני הבאתי אותו לבד, הבאתי אותו מתרומת זרע. את בחרת להביא אותו לבד לעולם, ידעת שלא תהיה לך עזרה, תקומי על הרגליים ותתמודדי עם זה. באותו רגע זה היה נשמע לי מאוד אכזרי, ובדיעבד אני הבנתי שזו הייתה מתנה גדולה, הסתירה הזו. לפחות זה מה שאני הייתי צריכה. הבנתי שזה הילד, ומגיל 3 חל בעצם סוג של נס, והוא התחיל לדבר ממש במשפטים שלמים. כנראה שהכל נאגר בראש, ופשוט היה ילד מופלא עד היום. היום אני מרגישה את הזכות הכי גדולה בעולם להיות אמא שלו. זה ילד שאני מעריצה, ממש מעריצה. הוא המורה הרוחני שלי. מספיק לי להסתכל על ההתנהגות שלו ועל ההתנהלות שלו, ואני יודעת איך צריך להתנהג ולפעול. הוא ילד אציל נפש, וכולו מלא נתינה, מלא טקט. אז זהו, פשוט זכות לגדל אותו. ודרך אגב, רוב השנים לא כל כך ראיתי את זה שזו זכות. זאת אומרת, קיבלתי את זה כמובן מאליו, ובשנה האחרונה אני ממש ערה לזה. אני יודעת להעריך את זה, להעריך את המתנה הזו. אז אני אדבר ממש בקצרה על המחלה, חלקכם גם שמעתם עליה. קודם כל, נורא נחמד לי, כשבאתי לחדרים, אני קצת קופצת, כשבאתי לחדרים, היה לי מאוד נחמד להיכנס ולהרגיש שאני לא בתחרות עם אף אחד, ולא ממקמת את עצמי איפשהו. עד אז, כל מקום שבאתי אליו, אני מיד צריכה למקם את עצמי, איפה אני ביחס לאחרים ואחרות.
אין לי שום עניין כזה בחדרים, זה פשוט גם מתנה שנלקחה ממני, כל כך כיף. והמיקום הזה והמעמדיות הזו זה נורא מעניין, כי איכשהו זה נטמע בי, וזה חצי מובן לי למה וחצי לא. נולדתי וגדלתי במעלות, בעיירת פיתוח, בסביבה שרובה הייתה ככה מאוד ענייה. ואבא שלי הגיע למעלות כסוג של אידיאליסט, בשביל לשנות שם את מערכת החינוך או whatever. ואצלנו זה יצר איזשהו קונפליקט כזה, כי למשל, היו ממש ועדות קבלה מי יכול להיות חברים של הילדים של ההורים שלי ושל הבנות ומי לא. זאת אומרת, לא כל אחד יכל להתקבל להיות חבר. וזה יצר אצלי איזושהי תחושת התנסות לאורך כל השנים. פשוט הסתובבתי עם תחושה של התנסות. לפני כמה שנים פגשתי מישהי בחתונה שלמדה איתי ביסודי. אז היא אמרה לי, את אפרת? כן. את תמיד היית מתנשאת, תמיד היית רעה כזו. כך נעלבתי לשמוע את זה, אבל היום אני ממש מבינה את זה לגמרי. עכשיו, מה שמדהים זה שלאורך כל השנים בכלל לא הייתי ערה לדברים שאני מרגישה. ידעתי שזה פגע בי. לא ידעתי למה זה פגע בי, לא ידעתי לנתח את זה בכלל, לא ידעתי. והיום אני יכולה להגיד בפה מלא, כן, אני לא רוצה להשתמש במילה רעה, כי אני כן חושבת שזה מחלה, אבל אני התנהגתי בצורה שהסביבה יכלה לפרש את זה כרוע. ולמחלה הזו יש הרבה פנים. בגדול, מגיל מאוד צעיר חוויתי ככה שלל פגיעות מיניות מכל מיני גורמים, ואני לא קיבלתי את התמיכה מהבית, לא קיבלתי או שלא האמינו לי, או שהאמינו לי והאשימו אותי. כל התסריט הקבוע וזה די מיקם אותי כקורבן אולטימטיבי בתודעה שלי. הייתי קורבן, אני הקורבן, הם המקרבנים, העולם מאוד מסודר, מאוד ברור. עד לפני 1.5 שנה הייתי פעילה חברתית, בעיקר בתחום של המאבק המזרחי, מעמדי, תרבותי. במשך איזה 3 שנים הייתי פעילה בפול גז, ממש במשרה מלאה. ולמרות שכאילו היו הישגים למאבק הזה, באופן אישי הרגשתי שזה ממש מרעיל לי את הנפש, שזה כל הזמן שם אותי בעמדה של מאבק. עכשיו, זה מאוד התחבר לי טוב לעמדה הקורבנית שממילא הייתי בה. וזה עוד מתנה של התוכנית. אני עדיין מאמינה במאבק הזה, אבל זה עוד מתנה של התוכנית לפרק את הדיכוטומיה הזו של מקרבן וקורבן, של רעים וטובים, של... היום אני פשוט רואה את זה כהרבה מחלות. זאת אומרת, יש הרבה מחלות. היום המחלות העיקריות שמעניינות אותי זה המחלות שלי, שבהם אני רוצה לטפל.
והתוכנית הזו כל כך, נתנה לי כל כך הרבה טוב, כל כך הרחיקה אותי בעצם מהתעסקות שהיא כל הזמן סביב עימות וסביב, ויש אויבים וצריך להילחם בהם, כל המלחמה הזו. משלמים מחיר, אני שילמתי מחיר מאוד כבד, מחיר שבחרתי בו. זהו, אז אני בעצם פניתי לאוכל. מישהו לוקח זמן? כמה זמן? 5? טוב, אז אני ממש אזדרז. פניתי לאוכל בסביבות גיל הנעורים, למדתי באולפנה, הרחק מהבית, גיליתי את עולם המתוקים והחטיפים, משהו שלא הכרתי לפני כן, גדלנו בסביבה מאוד דלה מבחינה חומרית. ופשוט התחלתי לאכול ולהביס את עצמי. לא הגעתי למשקלים מאוד גבוהים, אבל זה היה מאוד ברור שאני מאבדת שליטה. העיבוד שליטה הכי גדול היה אחרי שהתגרשתי לפני 4 שנים. פשוט אכלתי בלי סוף. זו הייתה הדרך שלי לנקום בגרוש שלי, שתמיד רצה שאני אראה חטובה, והיה עם המון ביקורת. הוא היה נראה מאוד מאוד חטוב, וזה, זאת אומרת, הוא לא בן אדם חולה, לפחות לא במחלה שלנו. הוא תמיד אכל מאוד, בצורה מאוד מדודה, באופן טבעי, והייתי לגמרי חידה מבחינתו, ממש מפלצת. הוא לא הבין מה זה החוסר שליטה הזו, הוא מגיע האישיות שלו מאוד, אני חושבת ששליטה זו המילה שהכי תאפיין אותו. הוא ממש לא יכל להכיל את החוסר שליטה הזו שלי, והדרך שלי לנקום בו, כמה שזה מטופש, זה פשוט היה להשמין אחרי הגירושין. ואז פשוט הבנתי ביום בהיר אחד שעבדה לי השליטה על חיי, שהאכילה שלי היא רגשית, ושעבדה לי השליטה. והיה לי מאוד מאוד ברור שמה שנדרש פה זה פתרון רוחני. הבעיה שלי היא רוחנית, אני צריכה פתרון רוחני. ואני זוכרת שהגעתי לחדר הזה לפני שנה בדיוק, ובהתחלה הדיבורים היו נשמעים לי קצת קיצוניים, אבל באמת מהר מאוד נצמדתי לדרך, לתוכנית, מהר מאוד הסרתי את הביקורתיות והרגשתי לגמרי בהזדהות מלאה. וממש חיכיתי שיעברו 90 יום כדי שאני אתחיל צעדים. וסיימתי סדנת צעדים אחת, והתחלתי לא מזמן סדנת צעדים שנייה. ותודה לאל, אני עושה את זה גם ברמה השנתית וגם ברמה היומית. בעזרת המאמנת שלי, תודה לאל, אני יכולה לעשות את זה ממש ברמה היומית. זאת אומרת, כל אירוע שקורה, שאיכשהו, אני לא יודעת אם זה מקרי או לא מקרי, אבל ככל שעובר הזמן, פחות אירועים קורים. אני עדיין לא רוצה להתאפס בזה ורק להיום, אבל פחות אירועים, יש פחות חוסרי אונים, וזה נורא כיף. לא יפתיע אותי אם שוב יחזרו גל של הרבה פעמים זה סביב מערכת יחסים. זאת אומרת, אם אני נכנסת למערכת יחסים זוגית, אז יש שם אלמנט חזק מבחינתי של איזושהי תלות יתר, ואצלי זה מאוד קיצוני. או שתלויים יתר בי ואז אני לא מסוגלת ונחנקת, או שאם לא נותנים לי את זה, אז אני תלוית יתר. אז סביב זה מן הסתם חוסרי אונים חוגגים שם, אבל ביום יום, תודה לאל, זה ממש, זה כלים. והצעדים ברמה היומיומית, יש את התוכנית שאני ממליצה עליה בחום, שנקראת המטרה העיקרית,
ודרך אגב, טוב, לא משנה, אחר כך. ושזה מלמד ליישם את הצעדים ברמה היומיומית, וזה פשוט מדהים, כי כל אירוע שקורה, אפשר ממש לפרק אותו לגורמים, לפי הצעדים, לעבוד את הצעדים ברמה היומית. זאת המתנה הגדולה. אני מודה לכם, לכל אחד ואחת מכם. אוהבת אתכם מאוד מאוד, ותודה על כל מה שאתם תורמים ליום. מסורת שבע, אין לנו מיסים ואין בן חבר, אך יש לנו הוצאות, אנו מממנים את עצמנו על ידי תרומותינו. התרומה המומלצת היא 5 שקלים. האם יש הודעות הקשורות לקבוצת הגריי שיט?